ממש תכנן להתעניין. אני פותח את המקרר, מה אני רואה פה? משקאות, אבל אתם רואים את המשקאות החליט הזה? בואו נסבב אותו. פריים. זה מלא, אני כרגע באיטליה. יש פה פריים, אני בבית בעלון. אולי אני אעשה לכם סיור, אבל אח שלי איתו להסתדר והוא איתי בחדר, כאילו. יו, פריים. טוב, זה החדר, יש לנו פה מרפסת, יש פה בגדים. המזוודה שלי, ככה אני אהיה בשייט, אז פה זה... מה? מישהו מתגלח פה? סתם לא באמת. וזה... נו, עוד מעט שאני אראה לכם. חבר'ה, עכשיו אני הולך, אבל יש פה פריים אשכרה. לא מאמין. יש לי כדורגל, בוא ניתם, לא? ניתם, אני אגיד לכם בתתרם, יאללה, קאט. ככה זה נראה. טעמתי, זה ממש, כאילו, לא ממליץ, אבל אחלה. טוב, זה הסרט היום, יאללה ביי. בקיצור, שווה לבוא לאיטליה, יש פה אחלה נוף גם. אני אראה לכם המשך. לא, חבר'ה, זה הבית מלון, יש פה מעלית, אבל הקטע הכי מצחיק, תסתכלו את המעלית. חבר'ה, תסתכלו את הגודל של המעלית פה. הם כמובן מדרגות, ייסוב ממש יפה כאילו, וזה המעלית. טוב, אני לא אחכה לבוא משתי, בוא נראה לבד מה לפני שהם הגיעו. זה המעלית, חבר'ה, זה המעלית. אני אראה לכם את הלובי, לא? לא, שכחתי את הלובי. אתם מוכנים? לא. 4 מוכנים, להפתעה מוכנים. 3, 4 לא, זה פה בכלל. בואנה. זה פה. ממש. איזה יפה פה. תסתכלו. איזה יפה פה. בואו נמצא. גם המדרגות. פה זה הכסלים, דברים. ופה זה הכניסה. יש פה רומא, ופה. טוב, אני אעשה לכם קאט. יש פה כמה ספות, דבר כזה. וזה. וטיפה מבחוץ, אבל יש שם דברים מטורפים ויפים. אולי נלך לחדר אוכל, לא אחר כך. טוב, אני אעשה לכם קאט עדיין. חבר'ה, עוד שנייה נגמר לזמן של הסרטון, אבל עדיין לא בא, יסתכלו את זה. עוד נגמר לזמן, אז עוד 10 שניות יאללה ביי. וואו, חבר'ה, עוד מעט יהיה לי עוד שעות, אז יאללה ביי. חבר'ה, קיבלתי מזה מכה בראש וזה קשה. ויאללה ביי.